לפתוח את האפליקציה ולהוריד סרטונים, מה שאנחנו עושים זה פותחים את הווי-פיי במצלמה ולאחר מכן את הווי-פיי בטלפון. בשביל לפתוח את הווי-פיי במצלמה, לוחצים לחיצה ארוכה על הכפתור עם החץ למטה, יהיה לנו סימן במצלמה של חיבור לווי-פיי, והוא רושם לנו מיד את השם משתמש והסיסמה. השם משתמש והסיסמה כבר יישמר לנו אוטומטית, אנחנו עושים חיפוש בווי-פיי, מחכים שזה יקפוץ לנו, אנחנו רואים M550, הסיסמה 1-8, אני שוב אומר, לפעם הבאה הוא כבר זוכר. נתנו לו את האישור, והוא מראה לנו גם פה את המסך בחזרה, שבעצם הוא נתן לנו את החיבור, שהכל בסדר. זה פתוח כל הזמן הווי-פיי? לא. לא? הלאה. אחרי שיש לנו פה, כתוב לנו מחובר ללא אינטרנט, זה אומר שהכל בסדר, אנחנו נכנסים לאפליקציה שנקראת אסדום. לוגו כחול. ברגע שעשינו את הכל נכון, הוא רושם לנו כאן את ה-M550, שזה דגם המצלמה. לוחצים על החיבור, הוא נותן לנו את הקונקט, והנה, עכשיו אנחנו מחוברים למצלמה, ממש רואים שידור חי. החיבור למצלמה נעשה רק אם נמצאים ברכב. במידה ואני רוצה לראות סרטונים, אני לוחץ על סטופ, לעצור את הצילום. כמו שהמצלמה קודמת. ואז יש לנו דיווייס אלבום. אלבומים הישנים, אוקיי. עכשיו הוא טוען לנו את הסרטונים, יש לנו פוטו, וידאו ו-R-Grant. ארג'נט. ארג'נט זה כאילו חירום. ארג'נט דחוף, כן. יש לנו וידאו. שפה אנחנו יכולים לראות סרטון, ובו זמנית בוא נסרטון קדימה, סרטון אחורה, סרטון בפנים. בו זמנית כל זמן.